ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ. וכחפת לחם וסעדו לבכם אחר תעבור, כי על כן עברתם על עבדכם, ואמרו כן תעשה כאשר דיברתם. וימהר אברהם אוהל אל שרה ויאמר, מהרי שלא שים קמח סולת לושי ועשי עוגות. ואל הבקר עץ אברהם ויקח בן בקר אחוותו, ויתן לנער וימהר לעשות אותו. ויקח חמה וחלב ובן הבקר אשר עשה, ויתן לפניהם ועומד עליהם תחת העץ ויאכלו. ויאמרו אליו שרה אשתך, ויאמר הנה והואיל. היום ישוב אשוב אליך כעת חיה והנה בן שרה אשתך, שרה שומעת פתח האוהל ברוח רב. ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה אורח כאנשים. ותצחק שרה בקרבה לאמור אחרי ולותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן. ויאמר אדוני לאברהם, למה זה צחקה שרה לאמור אף אמנה מלד ואני זקנתי, יפנה מאדוני דבר, למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. בפרשה שלנו רבותיי, זו פרשה גדולה, יש פה הרבה נושאים. יש פה את העניין של אברהם אבינו שבא לבקר אותו הקדוש ברוך הוא, כמו שקראנו עכשיו, הראה אליו השם בלילה ממרר, בא לבקר אותו יום השלישי למילתו היה, שזה היום הכואב, כמו שכתוב, יהיה בשלישי ביותם כואבים. יש לנו בפרשה הזאת את העניין של חורבנה של סדום ועמורה, שהיו אנשים רעים וחטאים לשם מאוד. יש לנו בפרשה הזאת לידתו של יצחק אבינו עליו השלום, ויש לנו את הניסיון האחרון, הניסיון הגדול, ניסיון העקדה, שעד היום ועד עצם היום הזה ועד בכלל אנחנו חיים בזכות עקדת יצחק. היום ראיתי שמביא הפתח הדביר, היה אחד מגדולי עולם, הרב חיים פונטרימולי עליו השלום, שהיה גדול וענק באזמיר שבטורקיה, אחד מגדולי הפוסקים שלנו, והוא כותב שכשאתה קורא פרשת העקדה בבוקר, תראו איזה מילים, ויאמר לו אל תשלח ידך אל הנער לכוון שהקדוש ברוך הוא יציל את כלל ישראל מכל השונאים והאויבים שלהם. זה המילים שלו, שזכות העקדה שלא שלה ואל תשלח ידך אל הנער, זהו הזכות שתחזיק אותנו, כמו שחזל לימדונו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו. מה זה מאכלת? אומרים חזל מאכלת, זה סכין. ולמה נקרא שמה מאכלת? לא תמצאו בתורה עוד מקום אחד כתוב מאכלת, זה מקום יחידי. מה קרה למאכלת פתאום? מה קרה? תגיד, סכין. אומרים חזל מאכלת שבזכותה אנחנו אוכלים דורות ודורי דורות זכויות מעקדת יצחק. אני רוצה שאנחנו נבין ונפנים ונחדיר לראש שלנו מה מעלה של שומר מצווה. שומר מצווה לא ידע דבר רע. לדעת רבותיי מה זה כוח של מצווה אחת. אני כבר לא מדבר על שתיים ושלוש, מצווה אחת ולו הקטנה ביותר. אדם ששומר מצווה לא ידע דבר רע. אדם שמתאמץ בשביל מצווה, שומר עליה כבבת עינו, ועושה הכל, את כל מה שהוא יכול כדי לעשות את המצווה כמו שצריך, רבותיי, האדם הזה שמור ומוגן. שמור ומוגן. מצווה אגונה מגנה ועצו למצלה, מגנה ומצלה. אני לא זוכר אם סיפרתי לכם כאן בשבוע שעבר את הסיפור על הבחור בשם איתי בקיבוץ בערי. סיפרתי או לא סיפרתי? סיפרתי. אתם ראיתם שם בסיפור הזה איך הבחור הזה נמצא בבית ומתחבא בתוך ממד, ומחבלים מנסים לפתוח את הדלת, ויש להם כוח אימים, והוא בתוך החדר ממד עם אשתו ועם שתי התאומים שלו בגיל שנתיים וחצי, ויש להם כוח של סוס, ולא אחד, אחד ניסה לא הצליח, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, שתיים, שלוש, והם לא מצליחים לפתוח את הדלת. הוא אומר, לא מבין מאיפה קיבלתי את הכוחות הללו. עד שהם מתייאשים, הם מנסים לשבור את הדלת ולא מצליחים, ואז הם הולכים ושורפים את הבית, והוא מחליט שהוא מסגיר את עצמו ליד המחבלים, כי יכול להיות כנראה שהם ירחמו עליו שהם ראו שיש לו ילדים קטנים. נאיביות. אבל כשהוא ניסה לפתוח את הדלת, הדלת ננעלה בצורה כזו שאפשר לפתוח אותה. השם סגר אותו בפנים, כי ידע שאם הוא יפתח הוא ימות. ואז הוא פותח, אז מה הם עשו? הם הדליקו שם האש וניסו שהם יחנקו מהאשן. אז הוא אמר, נסגיר את עצמנו, אבל הדלת לא יפתחה, אז הוא פתח את החלון בזהירות, והוא ראה שהשטח פתוח, אין אף אחד. הוא השחיל את אשתו מהחלון,
נתן לה ילד אחד, נתן לה את השני, ירד מהחלון, ומאיפה הם סתתרו? מאחורי עץ דקל לנשיא. אתם מבינים כמה בדיחה זה? הוא שם על הפנים שלו ענף של דקל, והיא שמה ענף של דקל עליה ועל הילדים. אתם יודעים איך נראים מאחורי ענף של דקל שהוא כולו פרום? 40 סנטימטר מהם עוברים מחבלים במשך 4 שעות ואף אחד לא רואה אותם. בפעם השנייה כשהבית נדלק והגיע אש אליהם, הם ברחו ונכנסו והתקברו בתוך גזם של העצים. שכבו בפנים שעות עד שהצבא והציל אותם. צבא הגיע והציל אותם. שהוא סיפר, חבנה אני חוזר על פרטי הדברים, שהוא סיפר אחר כך איך שהוא ניצל, אז שואל אותו המראיין הרב משה בן לול, אומר לו תגיד לי, מה עשית? מה עשית השנה משהו מיוחד? עשית איזה מצווה? הוא גר בקיבוץ בערי, הוא אומר שם אין כיפור, אין שבת, אין כלום. הוא אומר לא יודע מה קרה לי, אבל השנה אני החלטתי שהילדים שלא יכל להיות שהם יגדלו כמו גויים ולא ידעו מה זה יהדות. החלטתי שהילדים שלי צריכים לראות מה זה סוכה. ובניתי סוכה, אבל חשבתי לעצמי אם אני אקנה סוכה שהיא עשויה מברזל, זה לא, אתה עושה צחוק, אני רוצה לעשות בידיים שלי. ואז הוא חתך עצים ועשה מהם העמודים. הוא בנה את הסוכה, כל עבודת יד, והלך וחתך עצים של דקל ונשרט ונדקר, אבל הוא עשה את הכל לכבוד השם. והוא עשה סוכה, הוא שאל אותו, צחקו עליך בקיבוץ? הוא אומר לו מלא. הוא אומר, אתה השתגעת לגמרי. כאילו הוא עשה איזה, אם אתה תשים עץ שוח, זה בסדר. אבל סוכה זה בעיה. אבל הוא עשה סוכה. הוא אמר, עשיתי קידוש בשוכה. אני לא התפלטתי שהם לא שמו לב לעצמם. אני ישר קלטתי. מי הציל אותם? עצים. שמתם להם, תחבו מאחרי עצים בפעם הראשונה, גם פעם השנייה. מי הציל אותם? מצוות סוכה. שהיא להתכסות בצל הענפים. רבותיי, זה מטורף. מי שלא רואה את זה, הוא לא עוואר, הוא אבו עוואר. הלו, תסתכל מה שקורה כאן. מחבלים, צמאי דם, שמוכנים לעמוד עם דיסק כדי לחתוך במשך זמן ממושך את הסורגים כדי להגיע לאיזה סקינה, להרוג אותה. אבא ואמא ושני תינוקות, הם לא היו מוותרים לזה בחיים. שומר מצווה. רבותיי, לדעת מה זה מצוות מגינות על האדם. הגמרא במסכת שבת מספרת, הגמרא אומרת ככה, תפילין צריכים גוף נקי כאלישע בעל כנפיים. אלישע בעל כנפיים? מה זה, היה רב מעופף? מה זה אלישע בעל כנפיים? מספרת הגמרא, גזרה מלכות הרשעה גזרה על ישראל, שאסור להניח תפילין. כל פעם אוהבים לשגע אותנו, כל החיים נרדפנו, אכפת לך מה אני שם על הגוף שלי? אתה שם עציצים על הראש שלך, על המוח שלך, אתה שם מחוגה בתוך האוזן שלך, אתה שם קעקועים במוח שלך, אני אמרתי לך פעם מה לעשות? מה אכפת לך מה אני עושה? מתעטף בציצית, שם תפילין, זה מזיק למישהו? מה, אני מתפוצץ על מישהו? לוקח לולב, בונה סוכה, מה העסק שלך איתי? ממתי יהודים הזיקו למישהו? השנאה של הגוי רבותיי היא שנאה עיוורת. היא שנאה עיוורת כזו שאי אפשר לתאר אותה. הגמרא מגדירה את זה בהגדרה פשוטה במסכת שבת. למה נקרא הר סיני? הגמרא ניסתה בהתחלה לומר אולי הר שנעשו בו ניסים לישראל. אומרת אמרה אם ככה צריך לקרוא לו הר ניסאי, לא סיני. עד שהגמרא מגיעה למסקנה הר סיני מלשון שנאה. הר שירדה בו שנאה לאומות עליו על ישראל. לעולם, אומות העולם עליו על ישראל. איך שקיבלנו תורה ומות שונים אותם. אל תחפש סיבה למה הוא שונא אותך. גוי שונא, אמר רבי שמעון בר יוחאי, הלכה עשיו שונא ליעקב. זה הלכה, זה מה זה הלכה? בגמרא שאנחנו יודעים שכתוב הלכה, זה חוק בלי טעם. הלכה. הלכה למשה מסיני זה משהו שזהו זה. אדוני, זה מה כתוב? זה מה יש? זהו זה, חוק. שאל אותי, אני שאל אותך שאלה, למה החתול שונא את העכבר? כי הוא אפור, כי יש לו שפם, אתה יכול להגדיר לי? כי יש לו זנב, כי הוא מגעיל. הנה, מה אתה מבלבל את המוח? זה חוק בטבע. עכבר שונא, חתול שונא עכבר. אין לזה הסברים, אין לזה כלום. ומי שראה, חתול לא אוכל את העכבר. הוא רודף אחריו, והוא מתעלל בו, ראיתי את זה פעם, זה מדהים.
זה מזעזע, הוא מתעלל בו, הוא הורג אותו לאט לאט, והוא משאיר אותו למות, אחרי שהוא הרג אותו הוא הולך. אז למה הרגת אותו? תראו כלב שהורג חתול, הוא צריך סיבה? הוא אוכל את החתול? ממש לא. הוא הורג אותו והולך. אל תחפש סיבות. אתם יודעים, אנשים פה בארץ בלבלו לאנשים את המוח, גידלו אותם על טיפשות ובערות. מי שיפתח את איגרת, אתמול קראתי להם את זה בשיעור, איגרת הרמב"ן, איגרת תימן, הרמב"ם, רבנו משה בר מימון, לא איגרת הרמב"ן, איגרת הרמב"ן שכתב לאיגרת תימן. הוא כותב שמה, דעו לכם, אני לא אומר בדיוק את הלשון, אני לא זוכר אותך, חבל שלא הבאתי את זה איתי, לא יעזור לבני האדם כלום. הישמעאלים הם שונאי ישראל. כמה שתנסה לעשות איתם מלחמה, לעשות איתם שלום, אל תנסה בחיים שלך, הם תמיד יחפשו איך להרוג אותך. אם היו לומדים קצת במדינה הזאת, את איגרת תימן של הרמב"ן, אז היו מבינים היסטוריה. אז היו מבינים איך להתנהל. היו צריכים לשחוט פה אנשים כדי שבאמת יבינו. מזל טוב. כפיים למדינה. אם הייתם לומדים תורה והייתם מבינים את השורש, אז הכל היה בסדר. הכל היה בסדר. אז היינו מבינים מההתחלה איך להעמיד חיץ. היינו מבינים מההתחלה איך לנטרל אותם מאיתנו. היום רבותיי בכל פינה, תסתכלו במדינה שלנו, כל בית חולים, רופאים ערבים בערמות, אחים ערבים בערמות, סטאג'רים ערבים בערמות, איך קוראים להם? אלה שזוכבים את העגלה, איך קוראים להם? שזוכבים, סניטרים, ערבים בערמות, רוקחים ערבים בערמות, לכו לסופרים בערמות, לכו לבתי מלון בערמות מלצרים. יצרנו את עצמנו היום בתלות עליהם, שכשהם אינם, אין מי שיקטוף, אין מי ש... תגיד לי, אתם השתגעתם? מישהו פה נפל על השכל שלו. אתה תולה את חייך ברוצח? חסרים היו סיפורים רבותיי בגוש כתיב של אנשים שגידלו אותם. אוכל לחמי הגדיל עליי עקב. משיב רעה תחת טובו, הוא אוכל אצלך שנים. והוא הולך והורג אותך, הוא שם לו סכין בגב. כמה סיפורים כאלה היו בגוש כתיב? אותו נבל חליל הזה, השם יעשה אותו חליל צד, יחלל את כל גופו, חלולים חלולים ונקבים נקבים. היה עובד שם בבארי 30 שנה, לא יודע כמה. הוא נתן את כל הרשימה בכל בית, מי נמצא, מה נמצא, כמה נמצא, יש כלב, אין כלב. הוא כלב בעצמו, ימח שמו ויעבד זכרו. אז על מי אתה בוטח? ספר לי ידידי. בלבלו לאנשים את המוח במשך שנים, הערבים צריך לעשות איתם שלום, דיבורי שלום, לחיות, זה לכתב. ואתם בלבלים לנו את השכל, תסתכלו מה התורה אומרת. הוא יהיה פרא אדם ידו בכל ויד כל בו. כולם ישנאו אותו. קחו. אנשים מדברים היום בעולם, קחו אותם. אני רוצה אחד שיסכים לקחת אותם אליו. אף אחד לא רוצה אותם. כולם יודעים איזה נזק זה. הר סיני, הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. אנחנו אף פעם לא הפרענו לאף אחד. הכי מצחיק אותי בעולם זה... זה מצחיק אותי, זה מצחיק אותי עד לטירוף. אתם יודעים, השבוע היה, העולם הרי בוער, מסכנים אנשים שנמצאים יהודים בארצות נחר. היום המקום הכי בטוח זה ארץ ישראל, עם האזעקות, עם מה שאתה רוצה. בעולם, היא מלא. איזה הפגנות אלימות, רצח בעיניים. אחד הבדיחות של אנשים חושבים שהערבי היה צריך את הסיבה הזאת. הם לא צריכים סיבה כדי להרוג אותך, תבין את זה. בוא ניתן להם את השטח ההוא, ואז הם יהיו בסדר. הם לא יהיו בסדר בחיים, הוא בכל מקרה רוצה להרוג אותך. לא יעזור לך, תעשה סלטות. זה טיפשות מעין דוגמתה. לא יעזור לך, אח שלי, אין, לא צריך תירוצים. הוא רוצה להרוג אותך. לא משנה מה תעשה, לא תעשה, הוא לא צריך סיבה. הוא לא צריך סיבה. זה טבע. זה חתול שראה עכבר. זה כלב שראה חתול. לא יעזור לך שום דבר. יש סדר בבריאה. מי שיודע את התורה, את הבריאה לפי הסדר של לפי התורה, לא מתבלבל. אנשים מדומיינים והזויים, שלא מספיק שהם הזויים, הם מבלבלים לאחרים את המוח. זה נורא ואיום. הר סיני, הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. זהו זה. מה מפריע לו שאני מניח תפילין? מה מפריע לו שאני שומר שבת? הפרעתי פעם למישהו? זה מזיק למישהו? זה מצער מישהו? זה בא על חשבון מישהו? ממש לא. אבל זה מציק להם. הם לא יכולים לראות יהודי בעולם. והכי מצחיק בעולם זה מי נותן לנו מוסר?
פוטין. אתם רוצחים אנשים. אתם יודעים מה הוא עושה שם ב... איך זה נקרא? שכחתי. באוקראינה. אוקראינה. אוקראינה. הוא קורא את כולם שם. אזרחים, ילדים, נשים. אני לא רוצה להגיד לכם מה החיילים שלו עשו שם. מה הם עשו לנשים? מה הם עשו לילדים? אי אפשר לתאר אפילו את הזוועות. וזה בעשרות ובמאות אלפים. הם שוחטים. אתה מטיף לנו מוסר שאתה עשית את זה סתם כדי לכבוש ופה הורגים. זה פרצוף של גוי. זהו זה. וזה כל העולם ככה. כולם נותנים לנו מוסר. מה אתם... אתם הייתם... אם דבר כזה היה קורה אצל פוטין? שלוש... לא רבותיי, לא, הגזמתי שאמרתי שלוש דקות. חצי דקה אין עזה. ילדים, נשים, בית חולים, בית כברות, מי שאתה רוצה. כולם אינם. מה אתה פבל את המוח? אתה? הוא נותן לנו מוסר, הטמבל הזה. פודינג. פודינג, שוקולד. זה יבוא, ייתן לנו מוסר. אתם מבינים? הגולם הזה. מטורף! רבותיי, זו הזיה. הוא עושה את כל התואבות שבעולם והוא בנות... מה ההיגיון? אל תחפש היגיון, אח שלי. הוא שונא אותך. אל תחפשו היגיון, רבותיי, בשנאת החתול לעכבר, ואל תחפשו היגיון, היגיון בשנאת הכלב לחתול. לא יעזור לכם, זה חוק בטבע. זהו זה. אז אנחנו צריכים לדעת שאין לנו שיעור אל התורה הזאת. אברהם אבינו, אברהם אבינו הנחיל לנו דרך, תוואי, חיבור, מסלול, עד לאלוקים. תמסור את נפשך אליו, גם אם יזרקו אותך לאש, אתה תצא. גם אם תצא למלחמה לבד עם 318 איש או למען דמר אחד ואליעזר, אתה נצח מיליונים. אתה לא תלוי בכוח כזה או אחר. כולם יהיו לפניך כקליפת השום. תזרם ורוח תסיים וסערה תפיץ אותם. לו עמי שומע לי, אומר הנביא, אומר הפסוק בתהילים, ישראל בדרכה יעלכו, כמעט אויביהם מכניע ועל צריהם משיב ידי. מה זה כמעט? כמעט? לא לגמרי. אומר רבנו יונה, כמעט, במעט, בשנייה, ברגע. שנייה אחת אני מחק את כולם, אומר כשהו. רק לו עמי שומע לי. הלוואי עמי ישמע לי. הלוואי תקשיבו לי. אני איתכם. רבותיי, הקדוש ברוך הוא עושה לנו טלטלה עכשיו בעולם. עכשיו הקדוש ברוך הוא כבר נגמר הליטופים, עכשיו הוא לוקח את הקדרה ומנער. חבר'ה, תתחילו להתעורר. כפות, תחזרו הביתה. עכשיו אתה רואה אנשים, נרים עיניים למעלה. מישהו אמר שמה ישראל, צועק שמה ישראל. מי שלא שם טלית, היום שם שתי טליתות. מי שלא נדיח תפילין, קונה גם רבנו אותם. ואל תשע, אתה לא מכיר את העולם. אנשים שלא דמיינת לראות אותם, אני אומר לכם, אני רואה אנשים בית כנסת בשבת. אלה שהיו עליהם גדר של חמץ בפסח, בא לי ראה ובא לי מצא. אתה מה זה ביי ביי. בא לי ראה, בא לי מצא, ביי ביי. ביי, בא לי ראה, בא לי מצא. בחיים. פתאום מגיע בית כנסת משם כיפה, בלילה, ביום, במנחה, מגיע לשיעור. ציציות בחוץ. זה. איפה זה? איפה זה? חוזרים הביתה. וכשחוזרים הביתה יש ניסים. אם ידחך בקצה השמיים, שם יקבצך השם אלוהיך ומשם יקחיך. חזרתם אליי? שובו אליי? שובה לך. אני פה. אני פה בשבילכם כל הזמן. אבל תראו לי. הראיני את מראייך. אלישע, הגמרא מספרת על אלישע בעל כנפיים, רבותיי, מצוות מגינות על ישראל. התפילין מגינות עליך, אח שלי. הציצית מגינה עליך. לימוד התורה על אחת כמה וכמה מגן. הקדוש ברוך הוא אומר לי יהושע, בכניסתו לארץ ישראל. זה פסוקים, זה בתחילת ספר יהושע. אנחנו אומרים את זה כל שבת לפני תפילת מוסף. לפני שאומרים ימלוך. אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. רבותיי, זה ציווי למצבי. אייזנאואר, סיפרתי לכם שאייזנאואר היה אחד שרי ביטחון הגדולים של ארצות הברית. אז שישבו לישיבה גדולה לדון מי היה המצביעים הגדולים בעולם, אז אייזנאואר אמר, המצביע הכי גדול בעולם, יהושע. איזה מלחמות הוא עשה. הוא לא מבין כלום, הוא חושב שיהושע היה חזק. זה לא חזק, השם היה איתה. כל דבר הם שואלים באורים ותומים, מקבלים תשובות, נופלים שואלים בתוך בתוך מה, זה מנחמת העי, הכל מסודר. השם מגן. מה הקדוש ברוך הוא מצווה את יהושע לפני כניסתו לארץ ישראל? מה אומר? תאמן את החיילים? תעשה להם משמעת מים?
שיעשו שכיבות צמיחה, שיעשו מתח. אתה יודע מה אומר לה? אומר לו הקדוש ברוך הוא ליהושע, לא ימוס ספר התורה הזה מפיך. רבנו של עולם, זה צבא פה או שזה ישיבה? לא ימוס ספר התורה הזה מפיך והגית בו יומם ולילה. למה? למען תשמור לעשות את כל הכתוב בו, כל הכתוב בו. תשמור כל מצווה, כל הלכה, כל דין, כל קוצו של יוד. למה? כי אז, רק אז, תצליח את דרכך ואז תשכיל. הלא ציוויתיך, חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחד. מלחמת 31 מלכים, רבותיי, בארץ ישראל חיות, מפלצות היו פה, ככל אשר על שפת הים. אל תערוץ ואל תחד, כי ימיך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. אתם יודעים מה זה עם השם איתך, עם כל אשר אתה הולך השם איתך? מי יכול להתעסק איתך? ספרו לי, ידידיי, מי יכול להתעסק איתך עם השם נמצא איתך? אף אחד לא. לך עם השם, יד ביד. תעשה את מה שהוא אומר, תלמד תורה. הגמרא כתוב שם בפסוק, שיהושע רואה את מלאך השם ניצב וחרבו שלופה בידו. מלאך השם עומד עם חרב. אומר לו יהושע, הלנו אתה עם לצרנו. מסבירים התוספות, מסכת מגילה, מה זה הלנו אתה עם לצרנו? למה באת? למה אתה כועס? מלאך עומד, מלאך השם כועס. הלנו אתה עם לצרנו, אומר תוספות לנו, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, אותו יום, היה ביטול תורה, וגם ביטלו תמיד של בין הארבעים. אמר לו, עלינו אתה, למה באת? אתה כועס על הלימוד תורה שעליו נאמר, תורה ציווה לנו? אם לצרנו, שזה כנגד הקורבנות שביטלנו, קורבן של מי של בין הארבעים, שזה עליו נאמר שהוא כנגד הצרים. אמר לו, אתה באתי. מתי זה אתה? זה הלילה. לילה זה זמן הקרבת קורבן? ביום מקריבם את קורבניהם. אומרים חזל, ביום אתה מקריב ואתה מקריב בלילה. אמר לו, לא באתי על קורבנות, עכשיו בלילה. אני באתי על ביטול תורה. מיד וילן יהושע בלילה, הוא בתוך העמק, מלמד שילן בעומקה של הלכה. ישר התחיל ללמוד. שמעתם על מה בא מלאך לכעוס? למה הרובה שלך לא משומן? למה לא? יצרתם את החרבות? למה לא סידרתם את הטנקים? דברים בטלים. למה לא למדתם תורה? מה אנחנו במלחמה? ללמוד. יש לך זמן פנוי ללמוד. שמעתם איך, מה ההגדרה של לוחמים? מה ההגדרה של צבא של יהודים? וואלה, שבוע שבוע אמר לכם את האמת, שבוע אני כבר לא זוכר רצף, האירועים כבר לקח לי את הזמן. הראו לי סרטון, מפקד, חיילים בן פורת יוסף, מלא חיילים, השם ישמור אותם, המפקד. שמע ישראל, השם אלוקינו, אנא השם הושיענה, כולם, אנא השם, אנא השם הצליחנה. אתה הסתכל, זה צבא של יהודי. איך לפני המלחמה, בואו נשאיר את התקווה. כל עוד בעלה, בסדר, חזק וברור, מה זה, זה ישמיד את האויבים. יאללה, בואו נשאיר על הדבש ועל העוקץ. יאללה. מה אתם אומרים? מה זה? אנחנו קוראים אותה. מי ישמור עלינו? ספרו נא לי ידידיי. אם אדם הולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, מישהו יכול להתעסק איתו? מישהו יתעסק, יכל להתעסק עם אברהם, אבינו, אני שואל אתכם. דברות זרק אותו, אולי ישמע יותר מזה. הוא הולך בתוך האש. אתמול הייתי בחתונה. הייתי יהודי בן פורת יוסף כזה גודל, כך. 2 מטר ו... מישהו אומר לי, אחד, בעלים של האולם של מייפל, חבר שלי טוב, קוראים לו הרב משה. אמר לי, הרב, אתה רואה את זה? אמרתי לו, כן. אמר לי, זה נס מהלך. אמרתי לו, מה? אמר לי, הוא הלך ברחוב, זה סיפור ששמעתם אותו בטח, בפתח תקווה, סיפור על זה ברדיו. מקומה שלישית נפל על הבלוק, על המוח שלו. עשה לו את הראש פיתה, ככה. מי חי אחרי דבר כזה? המוח שלו נהיה סלט. הוא בא לבית חולים, אמרו להם, חבר'ה, זה מת. יש לו ילמדים, מלומדים בישיבות. כל הילדים שלו, הוא משקיע בהם את כל הונו בשביל תורה. אומר לי, הרב, זה רק בזכות הילדים שלי, רבותיי, הבן אדם, אתה רואה אותו, אתה לא מאמין. כלום, רגיל. הרופאים אמרו שזה בלתי אפשרי. טוב. אם זה בלתי אפשרי, אז בוא נמות. איזה בלתי אפשרי? הלו, הנה אני. זה אתה לא טבעי. אז תיגע בי, תבדוק. טבעי? טבעי. 100% טבעי. סחוד טרי, אחי. תיגע. טבעי או לא טבעי? שהשם רוצה בלוק, לפוך האש, ליפול מקומה שביעית. קם, מנגב את הבגדים והולך הביתה. וכשבחור רוצה, בר מינן, גם שטות, בן אדם טוב. ילדה בת 9, דום לב. תגידו לי, מה זה? זה מטורף.
אבל אני רוצה לומר לכם משהו, ואני אומר לכם את זה ולכל השומעים אותי עכשיו גם. הילדה הזאת, רבותיי, שקיבלה דום לב, זה לא מפה. זה לא מהזכה. זה מסיפורים שמספרים לילדים את כל הזוועות שהיו, רבותיי, זה פשע. אני אומר לכם, זה פשע. מי שמספר לילדים מה שקורה שם, מה שקרה שם, מה שהיה שם. מי שמראה להם סרטונים בכלל פושע, כי גם גדול יכול להחזיק מעמד בזה. כבר שמעתי שהיה אחד נהג אוטובוס שאמרו שהתאבד, אחרי שרע מה שרע, שהוא הביא את הגופות של הילדים, אני לא רוצה לדבר על זה אפילו. הוא לא יכול להחזיק מעמד, הוא היה בבית כמה ימים, ופתאום שם קץ לחייו. אז אין כללים ואין חוקים. שומר מצווה לא ידע דבר רע. העוסק בתורה, תורה אגונה מגנה ועצוי למצלה, תורה מגינה ומצילה. בין בעידן הדה עסיק בה, בין בזמן שעוסק בה, בין בעידן הדה לא עסיק בה, גמר שלא עוסק בתורה. התורה מגינה עליו וחופפת ושומרת עליו. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת מה זה קו ההגנה שלנו. אז אני ממשיך את הסיפור בגמרה, במסכת שבת. הגמרה מספרת על, ואומרת, תפילין צריכים גוף נקי כאלישע בעל כנפיים. בן אדם צריך תפילין, זה לא סתם מצווה רגילה, צריך גוף נקי. בשביל זה תראו שילד, הגמרא אומרת, שילד שיודע לנענע לולב, אביו קונה ללולב. אתה חייב לחנך את הילד, מצוות חינוך על האב. חנך אותו במצוות. יודע להניח תפילין, יודע לנענע לולב, קונה ללולב. יודע להתעטף בציצית, קונה לו ציצית. לא תראו שכתוב תפילין, למה? עד בר מצווה לא תראה תפילין, למה? תחנך אותו בתפילין. בעיה, ילד קטן לא יודע לשמור גוף נקי. מה זה גוף נקי? כאן, בואו נלמד הלכות. שאנשים לא מבינים שכשהם הולכים לשירותים, חוץ מכבוד המקום, אבל זה הלכה. הלכה היא בכל מקום, בשירותים, כשאתה חי, כשאתה מת, יש הלכות גם איך מתים. על הכל יש הלכות. שירותים, כשאדם יוצא ומתפנה, אז צריך לנקות את עצמו היטב. תדעו לכם, מי שמנגב עם דייר, כל תפילה שהוא מתפלל, כל התפילה שלו תועבה. למה? אומר מרן בשולחן ערוך, צועה במקומה, אפילו במשהו מעכבת את התפילה. זאת אומרת, באותו מקום שהיא נמצאת, אפילו טיפה, זה מעכבת את התפילה. צריך לשטוף, ומצועתו לא רוחץ, ירחץ את עצמו. כותב מרן הרב עובדיה, ילד קטן שמברך, אומנים אחריו אמן או לא, תלוי. מרמרה אומרת, אם הגיע לגיל כזה שהוא יודע, הוא מכיר את הקדוש ברוך הוא, הוא יודע למי מברכים, כקטן היודע למי מברכים, עונים אחריו אמן. מה הבעיה לענות אמן? כמו שאסור, מרן כותב שולחן ערוך, כמו שאסור לברך ברכה לבטלה, אסור לענות אמן. מרן כותב שכמו שאסור לברך ברכה לבטלה, אסור לענות אמן סתם. ספק אמן לכולה. כמו שספק ברכות להקל, כותב מרן, ספק אמן לכולה. מה זה אומר? יש לך ספק אמן לענות או לא לענות? אל תענה. ילד קטן בן 6, יודע למי מברכים. שאל אותו, אומר, מה, קדוש ברוך הוא, תראה ילד חכם. עונים אחריו אמן? כן, בהסתייגות. אם האבא יודע, או אתה יודע שהוא יודע לנקות את עצמו היטב בשירותים עונים, אומר רב, אם לא, אל תענה. קל וחומר אחד הולך חזן, והוא לא יודע לנקות את עצמו, תראו את עצמו, תראו לעצמכם מה הוא עושה פה. איזה נזק לכל הציבור. מה, אני הולך לבדוק לכל אחד מה הוא עושה? ילמד הלכות. אתה הולך להיות חזן? תהיה אחראי. לא אחראי? לך, נשמע. כך צריך להיות. אתה מזכיר שם שמיים, אתה צריך להיות נקי. תפילין צריכים גוף נקי כי נשאר מהכנפיים. תפילין אסור להפיח בהם. למה ילד קטן? לא יודע לשמור. אז צריך זהירות. צריכים גוף נקי כי אלישע... מי זה היה אלישע בעל כנפיים? מה, הוא היה רב מעופף? מה זה אלישע בעל כנפיים? אומרת הגמרא, פעם גזרה מלכות הרישה גזרה על ישראל שלא יניחו תפילין. ומי שימצאו אותו מניח תפילין, בזמנם זה לא כמו היום, אתם יודעים, היום מניחים תפילין, היום מניחים תפילין בבית כנסת, סיימת תפילה, אתה מוריד, הולך. בזמנם מניחים תפילין בבוקר, נשארים איתם כל היום עד הלילה. הולכים איתם, מסתובבים איתם, לומדים איתם, תפילין לא מורידים. כל היום. ככה היה. אז גזרו גזרה שמי שיתפוסו אותו עם תפילין ינקרו את מוחו. התפילין יושבים פה, את המוח יוציאו לו. איזה רשעים אלה. אכפת לך מה אני עושה? לא, אל תריע. טוב. בסדר? לא אחד כמו אלישע הקדוש, אלישע בעל כנפיים, ישים עליהם. הוא שם על כולם פס. אני אתבטל מתפילין גד הטיפשים האלה? טוב, תניח בבית. לא, לא, אני מניח רגיל. הוא הניח ויצא איתם לרחוב. שווה למשחרים לטרף. הכפירים שואגים לטרף. ראה אותו איזה כסדור, כסדור זה שוטר. ראו כסדור אחד. יהודי, תעצור מיד, אתה עם תפילין. אלישע מתחיל לרוץ, והשוטר עודף אחריו. צריך לתפוס אותו, לנקר לו את המוח. איזה כיף, לנקר מוח של יהודי. שמעתי שאמרו, שמצאו בתוך הכתבים שלהם, של הרשעים האלה,
שהיה להם הוראות, תפתחו להם את הבטן, תוציאו להם את הלב, תוציאו להם את הכבד. אז היה. זה המוח של הגוי. תוציאו להם את המוח. תוציאו לו את המוח. אז הוא, וואו, יקבל את הזכות להוציא מוח ליהודי. אז הוא רודף אחרי אלישע. אלישע באמצע רץ, רץ, והוא רודף אחריו, מהר הוא מוציא את התפילין מהיד, מהראש, ושם אותם פה. והוא עוצר. עצור! למה אתה בורח שאני רודף אחריך? מה אתה רוצה ממני? אתה היית תפילין, נכון? לא זה תפילין בראש שלך, נראה לי קיבלת מכת שמש. מה, מה? כן, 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 תפתח, תפתח, מה שלך ביד? ביד? כנפי יונה. כנפי יונה, למה אתה מלא כחיות? מה אתה עושה? תפתח את היד! הנה, נעשה נס ונהפכו התפילין לשני כנפיים של יונה. הגוי קיבל שחרחורת, אמר, כנראה לא מרגיש טוב. זה היה תפילין, באמא שלי. באמא שלי זה היה תפילין. אמא שלך מתה, אמא שלך היה אבל. זה היה תפילין. אבל אצל יהודים יש ניסים. נהפכו התפילין לכנפי יונה, ולכן היו קוראים אותו אלישע בעל כנפיים. בשביל זה תראו שעד היום כתוב בהלכה שעושים את התפילין, שמים את הרצועות בצד אחד ובצד שני כמו את כנפי יונה. זה כנפי יונה. אוקיי, שואלת הגמרא, תגיד לי, למה אלישע בעל כנפיים בחר דווקא להגיד, מה יש לך ביד? כנפי יונה. מה יש לך ביד? במבה. ביסלי. בוטנים. מה יש לך ביד? ספר. מה יש לך? חסר דברים, תגידו לי. תפוז. תפוח. מאיפה הגעת לכנפי יונה? זה הדבר האחרון שהייתי אומר, כנפי יונה? מי סוחב כנפי יונה? אומרת הגמרא, כנסת ישראל נמשלה ליונה שנאמר, כנפי יונה נחפה בכסף ועברותיה בירקרק חרוץ. ישראל ליונה אימטילה. ישראל נמשלו ליונה. למה? מה אנחנו דומים ליונה? אני שואל אתכם שאלה רבותיי. אתם מכירים עוד יצור חסר אונים כמו היונה? שחתול בא לדרוף אותה, מה היא תעשה לו? המסתלבט. אכבר, חולדה בא לדרוף יונה, מה היא תעשה לה? היא פגיעה, היא עדינה, זה יונה. נו, מה מגן על היונה? נגיד לכם מה? הכנפיים שלה. החתול על הרצפה, הוא לא יכול לעוף אחריה, איך שהוא בא, והחתול מסתכל ככה, עושה לו, אני למעלה ואתה למטה, קפוץ, אח שלי, קפוץ, קפוץ, קפוץ חתול. אתה לא יכול להגיע אליי. אומרים חזל, למה נמליונה? אומרים חזל, מה יונה כנפיה מגינות עליה? כך ישראל מצוות מגינות עליהם. אבל אין לנו בעולם משהו שמגן עלינו כמו המצוות. וזה לא מגן רק עליך, זה מגן גם על משפחתך, וזכויות של מצוות מגינות לפעמים דורות. ותראו רבותיי, עד היום אנחנו הולכים את זכות העקדה. לא שבאמת יצחק אבינו נשחט. זה רק ניסיון. אבל אברהם עבד בו בגאווה וגאון. הוא הלך עם הקדוש ברוך הוא עד הסוף. הוא לא ויתר. הוא לא ויתר. הוא הלך עם הקדוש ברוך הוא עד הסוף. ואברהם אבינו היה בטוח שזהו, זהו, צריך לשחוט את יצחק. והוא עקד אותו, קשר לו ידיים, קשר לו רגליים. ויצחק אבינו, גם הוא בניסיון, אומר לאבא שלו, אבא תקשור אותי היטב, אומר המדרש, למה הנפש הזו חצופה, ואני מפחד שאני אפחד, אני מפחד שאני פתאום אקפוץ, ואני אצא חלילה קורבן בעל מום, אז תקשור אותי חזק. אתם שומעים ילד? אתם שומעים חינוך? אתם שומעים עוצמות? כל מה שתראה עד היום בכל הדורות מסירות נפש בעם ישראל, זה השתיל בנו את היסודות הללו אברהם אבינו. בכל הדורות, את המסירות נפש, אתה יכול לראות איזה מסירות נפש. אתם יכולים לראות, למצוא את ההבדלים בין ישמעאל לבין יצחק. גם ישמעאלים מוסרים נפש, אבל בשביל מה? להרוג אנשים. אתה יכול לשמוע, מלא, הוא מתפוצץ להרוג אחרים. הם יודעים רק להרוג. אבל אצלנו, אצלנו אחד יכול לקפוץ על רימון שיתפוצץ ויציל את חבריו. אצלנו חייל יכול ללכת ויודע בוודאות שהוא הולך להיהרג, אבל הוא יציל אחרים. זה עם ישראל. זה העוצמה שלנו. מאיפה המסירות הנפש באה? מאברהם אבינו. כתוב שחנה ושבעת בניה, מי שלא מכיר את הסיפור, הגמרא מסכת גיטין, שאנטיוכוס הרשע, אנטיוכוס,
רק על השם שלהם מגיע להם מאסר עולם. אנטיוכוס, תראה איזה שם. תראה את השמות שלהם. שמות של מפלצות. חסן נסראללה, ינסר אותו אללה בקרוב אינשאללה, ימח שמו. היה לו כל המחלות של העולם, היה לו. ועוד חי המסטול הזה. אבל זה השם שמשאיר אותו חי. תראו מה זה מזעזע. איחיה סינואר, ימח שמו, סינואר, שהשם מסנבר את עיניו, שיוציאו לו את העיניים שהוא חי, יוציאו לו את האוזניים ואת הכבד, לאט לאט שימות. ימח שמו, כמה הוא אחראי למותם של יהודים הרשע הזה. זה היטלר זה. רבותה, איחיה סינואר, ימח שמו ויעבד זכרו. היה בכל הישראלי. היה בכל הישראלי, לפני השחרור שלו, רבותיי, היה לו גידול במוח, הוא היה צריך למות מזה. מי ניתח אותו? אנחנו. מי רטפה אותו? אנחנו. נתנו להם אותו על מגע של כסף. כך לך תעשה פיגועים, לך תעשה לנו צרות. זה אנחנו! זה הנאורים שלך! שהיום הם צועקים צריך לתלות את ביבי, תשמעו את המילים שלהם. והם הביאו את כל הצרות האלה על עם ישראל. עם כל האחווה שלהם, תואר הנשק, ארגון בצלם, ארגון גרביים. הנה בבקשה. ומי השם? החרדים. אישה אחת עמדה וצעקה שבוע שעבר שהחרדים הם שותי דם, באמצע מיצומה של מלחמה. על מה אני שותי דם? על זה שאנחנו עושים הכל? אלה שבישיבות לומדים כמו הריות, אתם יודעים שבים של מקומות עכשיו יש משמר יום ולילה, לא, שלא יפסק שנייה תורה. לומדים, אלה הולכים לישון, אלה ממשיכים ללמוד כל הלילה, אלה הולכים לישון, אלה ממשיכים, שלא יפסק של תורה. מלא מקומות ככה. כמה ספרי תהילים, כמה בחיות, כמה תפילות, כמה קברי צדיקים, כמה כותל, אי אפשר לתאר, אנשים לא מבינים רבותיי, כמה אנשים שהולכים לתת אוכל לחיילים בשדה הקרב, כמה שהולכים לשמח, זמרים, חרדים, הולכים לשמח שם את החיילים, כמה מסרו נפש רבותיי אנשי זקה, יש לי ליד הבית שלי אחד, קוראים לו בוקצ'ין, הוא ראש זקה, שבוע שעבר, לא זוכר משבוע שבוע בשבוע, הוא התמוטט, הבן אדם נפל, זה בן אדם שראה מראות של מירון שהכל, פה הוא כבר נפל, התמוטט הבן אדם, מאמרות שראה, אני רוצה עוד גבר שיעשה את העבודה הזאת. להתעסק עם גופות בר מינן, רבותיי, אני לא רוצה לתאר לכם. מזעזע. והריח שהם היו כדומן על פני השדה, מטורף. תגידו לי מי יעשה את העבודות האלה, אני רוצה לראות את הגבר הזה. לבוא לזרוק עלינו חול וזבל, על מה ועל מי? לא, רבותיי, לא, לא, שאף אחד לא יחשוב שאני מנסה חלילה לפלג, או לעשות כאן איזה מצב של סלסינה ופירוט. חלילה. אני רק רוצה לומר. שאותם אנשים שיפקחו את העיניים שלהם כבר הגיע הזמן. די, נגמר העידן הזה. ראיתם מול העיניים שלכם מה הם שווים הרוצחים האלה. אבל יש כאלה, עדיין ממשיכים. הם עדיין ממשיכים, לא מעניין אותם כלום. השבוע, מה זה השבוע? יום שני. לקחתי את הבנות שלי לרופא שיניים. אני יושב שם, הגיעה איזו אישה, מורה בבית ספר, האסכולה הגבוהה, לא סתם. ואני יושב שם, הם מדברים ביניהם, על המצב, על המדינה, על הפועל, על שם. פתאום היא פונה אליי, סלח לי, אתה כיהודי מאמין. היום האצבע המאשימה זה עלה לי עם הזקן. אתה כיהודי מאמין, היא אומרת לי. אז היא אומרת לה שם, אחד העובדות, זה לא יהודי מאמין, זה רב. היא אומרת לה, עוד יותר גרוע. איך אתה מסביר את זה? איפה היה אלוקים? הסתכלתי עליה. אבא שלך נתן לך פעם סתירה? אה? הוא שונא אותך? אחרי הסתירה הורים אותך על הידיים? וליטף ונתן סוכריה? אמרתי, תגיד, את מבינה משהו מהחיים שלך חוץ מלראות חדשות כל היום ובלבולי מוח? תגידי לי, את מוזנת מזבל. מאיפה היה אלוקים? מזה שנתניהו השם והוא השם והשמאלנים, כולם צדיקי עליון. מה זה? חבל על הזמן. אמרתי לי, תגידי לי, כמה מחבלים נכנסו למדינה באותו בוקר של שבת שמחת תורה, הם קוראים לו השביעי באוקטובר? סליחה גברת, כמה נכנסו? התחלה אמרו 500, סוף אמרו 3,000. אמרתי לי, תגידי לי, יש לך מושג כמה נשק כאלה? בטח, המון. אמרת יש מושג מה זה קלצ'ניקוב? זה רובה, לא צריך להתאמץ. זה קצור, אומרים לו קצור. כמה אחד יכול להרוג עם קלצ'ניקוב? אם הוא אפס, הוא הורג 30. אפס. כלומניק. 30. במסיבה אמרו שהיו 5,000. רבותיי, שמה לגמור את כולם זה היה ככה.
תגיד לי, מי שמר עלינו בכל זאת? תארי לך שכל אחד מהם היה הורג 10, חס ושלום. זה 30,000. תארי לך שהם היו מתקשרים לחברים שלך, כמו שאמרתי שבוע שעבר, ואומרים לחבר, השטח פתוח בו עוד 10,000 מחבלים. והשאר היו נוסעים לכיוון המרכז, ומסתובבים בארץ. מי ירצה אותם? תגידי לי, איך זה היה נגמר? אמרתי למה, דברי! מי שמר עלינו? הצבא? המדינה? ראש אמן? ראש בטטה? ספרי לי מי. בלעת הלשון, בלעת האף, בלעת האוזניים גם. אמרתי לגברת, לפני שאתה מדברת על הקדוש ברוך הוא, שתפי את הפה שלך, רק שנייה אחת. כי כל שנייה שאת חיה ואני חי ואנחנו פה, זה רק הוא. לולא השם שהיה לנו מרנה ישראל, לולא השם שהיה לנו מקום עלינו אדם, אזי חיים בלעון ובחרות הפעם בנו. העולם עכשיו כמו להבה. תימנים זורקים עלינו טילים. טוב שתראו, תראו פתאום עף פה, אם תראו פתאום אף לכם ליד הבית חילבה, ידעו לכם, זה משם. פתאום תראו לחו חף באוויר, זה מתימן. אלוהה מתימן יבוא. חוטים, מוטים, ימח שמם, כל החוטים והמחטים, השם ישרוף את כולם. אבל אתה, אנחנו לא נבלים מהם, לא נבלים מאף אחד, תבינו, אין לנו ממי להיבהל. אין לנו על מי להישען, אם אנחנו ברגעים הללו נדע, אין לנו, אתמול בלילה חזרה ילדה הביתה. מי שיכול לתאר רבותיי את גודל השמחה של ההורים האלה? מצד שני אני שואל, מי שיכול לתאר את גודל הקינה של ההורים האחרים שהילדים שלהם עוד לא חזרו הביתה? שמעתי שהיום אומרים שעוד 60 הולכים לחזור, תפסו עוד 60 שבועים מחזירים היום הלילה, 60. אני שואל, תראו לעצמכם ההורים האלה עם ירידת עצבים, הילד שלי בפנים מה חוזרים או לא? הילד. אתם יודעים מה הם עוברים? גילי גיהנם. גילי גיהנם. שאף אחד לא יתנסה. זה הרבה יותר מלאבד ילד. החוסר ודאות הזאת, זה הפחד הזה. וואו, אם השם לא נותן כוחות, אני לא יודע איך בן אדם יכול להחזיק מעמד. איזה שמחה הייתה אתמול שהילדה חזרה. איזה שמחה. בזכות מה? שמעתי, עשו מצוות ועשו זה, והעבירו הכנסי ספר, הכנו של ספר תורה לבית, ובחרו והתפללו. והילדה הזאת חזרה. איפה אלוקים? אני רוצה להגיד לכם משהו. אני לא רציתי להאריך איתה בשיחה, ולא רציתי כבר להלבין את פניה, למה ראיתי גם ככה, היא ניתה בצבע ירוק. אבל רציתי להגיד לה, ואני רוצה להגיד את זה לאחרים, שישמעו מה אני רוצה לומר. תגידי לי, וכשכן הצלחנו, וכן כן, כן הצלחנו ביום, במלחמת ששת הימים, את אמרת זה אלוקים? שכן הצלחנו להקים פה מדינה אחרי חורבן של שואה, את כן אמרת שזה אלוקים? איפה הכיסוי ראש שלך? איפה השבת שלך? איפה התורה שלך? איפה? הרי זה לא סתם להגיד יש אלוקים, וזה אלוקים עשה. נו, הלאה. אז מה? מה הלאה? מה? יש גול, יש אלוקים! אין גול? לא יודע איפה הוא. תגיד לי, אתה סתום? אלוקים תלוי בכדור שלך, יא קוקו! אבל זה מטורף! שאדם מצליח, וואלה שיחקתי אותה! שלא הולך לו, איפה אתה? תגיד לי המטומטם! זה הוא או לא הוא? שאני מצליח זה כוחי ועוצם ידי. אם יש מחדל, איפה הוא? איפה הוא? אני במקומו סוגר לך את האף. תופס את האף שלך סוגר אותו. כל כך הרבה עבירות אנשים עושים, חללים שבת הכל, והיא שואלת אותי איפה אלוקים? תגיד לי. אנחנו השתגענו, פתחת פעם פרשת כי תבוא לראות איזה כללות השם מעתד, חס ושלום, איזה כללות אם לא משקיימים את התורה. רבותיי, חטפנו את הכללות האלה. אז מה עכשיו? לא חס ושלום, הרב מקטרג, האחרון בעולם לקטרג. אני רוצה לפתוח עיניים ואוזניים, בואו נהיה בני אדם כבר. אתם יודעים שאחד מצליח? זה אני. איך אמרתי לכם פעם, בן אדם שנולד לו בן? איי, תגיד מברוק, מברוק. החוק הביא בן, לא, מזל טוב, כפרה עליך. אם נולד לו בת, לפעמים אתה יכול לשמוע את זה רק כשהיא מתחתנת. מזל טוב, אח שלי, בת שלי מתחתנת. מזל טוב, קודם כל מזל טוב שנולדה לך בת. מזל טוב השני שאתה מתחתן אותה, לא ידעתי עד היום. יונתי, איך אומרים שעושים זה ודבת בכס, קוראים לבן, קוראים לשם. יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הרי נתמרץ. יש לך, בת לא מספרים, זה פדיחה, מה נולד לך בת? כאילו הולכים לחנות, לקונדטוריה, שתי בנות, שתי בנים, ארבע זיתים. תגיד לי, מה, נפלת על השכל שלך?
השם החליט לתת לך בת, זה הכי טוב בשבילך. אז שנולד לו בת, מה הוא אומר? שנולד לו בן, חוקי ובן, שנולד לו בת, אשתי הביאה בת. את הבת אשתו הביאה. בן? אח שלי, חוק, נולד בן. אשתי הביאה בת. אם יש לך תלונות, זה אליה. הצלחות זה אני. אתם יודעים, אומרים שה... אומרים שה... איך קוראים לזה? הכישלון הוא יתום. מי השם? לא אני! לא אני! אז מי? לבד! וההצלחה? כולם ההורים שלה. בזכותי! מה פתאום? בזכותי! בזכותי! זה פרצוף רבותיי של אנשים שלא יודעים לקבל אחריות. לא יודעים לקבל אחריות. אנחנו לא אשמים, הוא אשם, והוא אומר הוא, והוא, הוא, הוא. אבל אשמים אנחנו. רבותיי, כל אחד מאיתנו אשם, כל יהודי שיושב בארץ ובעולם אשם, במה שקרה. זה בגלל המעשים שלנו. אם היינו שומרים את התורה ולא מחללים את השבת, כן, רבותיי, שומרים את השבת, שומרים על התפילין, שומרים על טהרת משפחה, שומרים על תואר המחנה, שומרים את המצוות, שומרים על קדושת בית כנסת. איי, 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 רבותיי, מי יכול עלינו, מי? אלישע הנביא, אלישע הנביא, רבותיי. אלישע הנביא, תלמידו של אליהו הנביא שהתקיים בו, הנה פי שניים ברוחיך. מה שהיה עם אליהו הוא קיבל פי שניים. כשהוא היה מגלה לעם ישראל את כל מה שקורה בכל העולם. הוא נביא, הוא רואה הכל. זה מתכנן ככה וזה מתכנן ככה, עד שמלך הרם קיבל קריזה. הוא אומר, מי מגלה פה? יש לי פה מרגלים. אמרו לו, אדוני, איזה מרגלים? אין שום מרגלים. אז מה? אז איך הוא יודע? אמרו לו, יש לו שם נביא אחד, מגלה להם הכל. מה? אני רוצה לתפוס אותו. הוא רוצה לתפוס את אלישע הנביא. הוא הביא צבא לתפוס את אלישע הנביא. הם כיתרו את הבית שהוא היה שם עם אלפים של חיילים. הנער של אלישע גחזי צועק לו, אדוני, מה קורה? הם יהרגו אותנו. ואלישע מה אתה מפחד? מה אתה מפחד? אני לא מפחד, אני כבר מת. תסתכל מאוד בחוץ, אנחנו מתים. אוף, איזה קטן המנה, נו, באמת, מי אני מסתובב, ריבונו של עולם? ריבונו של עולם, טוב, אין ברירה, נו, אם כך צריך, אז כך צריך, אני עם אמונה, אבל אולי אין לו, חדד לו. פתח לו את העיניים ותראה לו מה יש לנו. השם פוקח את העיניים על ידי אלישע הנביא לנערו, ופתאום הוא רואה בעיניים שלו, רכב אס, כל הער מלא רכב אש וסוסי אש. מלאכים באו לעזרתו. שימו לב איך בשנייה מתהפך הנער. הוא אומר לו, אדוני, רבים אשר איתנו מאשר איתם. למה מי אתם? מה היה לפני דקה? רעדת. ממה פחדת? מה חשבת שאם אתה לא רואה זה לא קיים? ויפקח השם את עיניה ותראה והנה באר. אומרים חזל, לא כתוב השם עשה באר. הוא רק פתח את העיניים שתראה שיש באר. יש באר. יש מלאכים. כי מלאכה וצווה לך ישבחה בכל דרכך. יש סייעתא דשמיא. תאמין שזה קיים. ואל תספר, אתם יודעים, הילדה הזאת שחזרה אתמול. אחד התלמידים שסיפר לי, אומר לי, הרב, הוא מלווה ילדים להסעות. אומר לי, הרב, בדרך שאני נוסע היה רשת בית. רשת בית. הרשת של השמאלנים. ושמה, יש אחד מהמגישים תוכניות של ברדיו, איך קוראים לו? אריה גולן, אריה גולן. הוא אמר ככה, הוא אמר לה, או, אנחנו שמחים שמענו שבת שלך הגיע הביתה, יופי, צהל, כן. אמרה לו, ישתבח שם עולד, ברוך השם, תודה לשם, תודה לתורה, תודה לתפילות, כמה התפללנו, כמה בכינו. והיא מדברת, שבחת השם, אומר לה, השם, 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 מה עם צהל? אמרה לו, השם, רק השם, והשם נתן כוח לצהל להוציא. אז אתם יודעים, אחד כזה, אחד כזאת, אם הרב נפנפים אותה, שלא תתמת הרדיו, חס ושלום, בשביבי תשובה, רחמנה לצלן, זה בא לי ראו, בא לי מצא. אנחנו חייבים לעבור לאבא.
בטח שאתה חייב לעבור לאבא. לא נוח לך לשמוע באוזניים את מה שאתה לא רוצה, מיסטר אריה גולן. אולי אריה, תהיה קצת אריה אמיתי ותפסיק להיות שפן של השמאלנים, ותבין שגם אריה אין לו כוח אם לא השם נותן לו כוח. השם סוגר מלטאות של הריות. על שחל ופתן תדרוך תרמוס כפיר ותנין. שחל, מי שלא יודע, זה אריה. כפיר, זה הבן של האריה. אתה תדרוך על הריות, על תנינים, על כפירים, על צעירים, אף אחד לא תאונה לך, רב נגל לא יקבע עליך. אתה תנצח את כולם. לא משנה מה יהיה סוג הנזק, סוג הסכנה שתהיה בה. אמו אנוכי בצרה, חצך לצאו וחבדהו. אורך ימים הסביעו והריו בשועתי. אני כאן איתך. עקדתו של יצחק אבינו עומדת לנו דורות. נבוכד נצר מנסה, אנטיוכוס מנסה לקחת ילדי ישראל ולהפוך אותם לגויים שהשתחוו לפסל. אבל זה לא הולך לו. הוא מקבל סתירה לתוך הפנים. ילד שגדל עם אמונה, הוא לא רואה אף אחד בעיניים. הוא לא רואה אף אחד בעיניים. תהרוג אותי. אתה לא מפחיד אותי בכלל. אותו אנטיוכוס, רבותיי, לוקח את שבעת בניה של חנה, הוא לוקח את הבן הראשון, הוא אומר לו, תשתחווה לפסל שלי. הוא אומר לו, תמות אתה ועוד מאה כמוך, אבל לא תשתחווה לפסל. הוא לא, אני ארוג אותך. תארו. השני והשלישי והרביעי והחמישי והשישי. אמא שמקריבה שבע בנים, והיא עומדת ומסתכלת, והיא רואה איך הבנים שלה עומדים בגאווה וגאון. הילד השביעי והאחרון, רבותיי, ילד קטן, בן 3 או 4, תראו עוצמה של ילד, תראו עוצמה של חינוך של שרה אמנו, איך הצליחה להביא בן כמו יצחק, איך אברהם מביא בן כמו יצחק, שמסוגל למסור נפש ולהגיד לאבא, קשור אותי חזק. אנשים חושבים שיצחק היה, מציירים אותו בתמונות, יש גובלנים, שהייתי ילד, רואים מלאך כנפיים, למטה איזה אחד עם שיער עד פה, אברהם אבינו כאילו היה איפי, הוא מחזיק תינוק ובא לשחוט אותו. יצחק היה בן 37 שנה בעקדה. אני רוצה לראות גבר, אבא יבוא לבן שלו, יגיד לו, תשמע, אבא, השם אמר לי לשחוט אותך. אבא, השם אמר לי לפניך לשחוט אותך. מי ייתן לאבא שלו לשחוט אותו? תספרו לי על הילד הזה. יצחק אומר, אבא, אמר לך, השם, אני איתך, בוא קשור אותי. זה יהודי. זה עוצמה של עבד השם. ילד בן 3-4, עומד מול אדם שמחשיב את עצמו לוואו, איזה מצביא, איזה שליט, מי אנטיוכוס, אימאלה, איזה צבא עומד מאחריו, איזה עוצמה, איזה כוח. רבותיי, הוא אומר לילד, חמודי, אני לא אגיד לך שאתה חבוד לפסל, למה כנראה אתה גם כן דוס כמו האחים שלך, דפקו לכם את השכל שם בישיבה, אבל תראה, אל תשתחווה, אני זרוק את הטבעת שלי ברצפה, תרים אותה, ורק תראה כאילו השתחווית, ואז אני אשאיר אותך חי. הילד עושה לו ככה. נראה לך שאני אכפור באלוקיי, כדי שאתה תראה טוב ליד חייד החברים שלך, שכאילו הצלחת לגבור על ילד קטן? אני קטן אמנם בגובה, בגודל, אבל בנשמה שלי אני ענק ואתה יתוש. לך תמות אתה וכל הצבא שלך. והוא הורג את הילד האחרון. ואז חנה עומדת על הגג ואומרת, אברהם! כך אומר המדרש, אתה הקרבת אחד ואני הקרבתי שבע. שואלים כולם, תגיד, מה זה, מה היא באה להגיד פה? שהיא יותר גדולה מאברהם? אברהם, אתה הקרבת אחד, אבל מאיפה נהיה לי כוח להקריב שבע מאותו אחד שאתה הקרבת? זה הכוח שקיבלתי אני, וזה הכוח של הדורות, וזה תראו את כל אלה שמוסרים נפש, ואת העוצמות האלה שאי אפשר תאר מה זה יהודי, תראו אותו רק ברגעים הגדולים הללו. אתה יכול לשמוע ההורים עכשיו שמדברים שילדים שלהם נרצחו, אתה שומע אנשים עם אמונה, אתה מתעלף! איזה כוח, איזה עוצמה! האישה הזאת, אתם זוכרים אותה? מירושלים שדרסו לה את הילדים בתחנת האוטובוס? המחבל הזה ימח שמו ששחקו עצמותיו בחק בקבר? אתם זוכרים? יום שישי ילדים לבושים לשבת, לשבת חתן, דורסים אותם שמה. האמא הזאת נתנה לכל העולם לראות איך נראית מה שנקרא היידי שמאמה, האמא היהודיה. עם איזה עוצמות, עם איזה אמונה, עם איזה... אי אפשר תאר בכלל. ומה היא מספרת? אתם שמעתם את הסיפור הזה בטח. מי שלא שמע כדאי שישמע.
היא מספרת שהילדים של הזמן לפני כן דיברו בבית ואמרו לו, אמא, אנחנו שמענו סיפורים על גדולי עולם ושמענו אנשים שמוכנים, שהיו מוכנים לסור את עצמם למען השם, גם אנחנו מוכנים למות למען השם. הילדים הקטנים האלה, שמעתם? ככה הם בלו לשמיים. מישהו יכול לתפוס ילד כזה קטן, אתה רואה את הגודל? זה לא זה, זה נשמה מסוף העולם ועד סופו, זה עוצמה של יהודי. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, לגלות את הפנימיות האמיתית שמה ששייך לנו באמת. כל מה שבחוץ זה הצגות, הכל זה בסך הכל תחפושת אחת. אני מתחפש, שם עגיל, שם בגבה, שם באוזן, קעקוע פה, קעקוע שם. זה אני מסיים. יום אחד הייתי, תקשיבו טוב. איך אתם הרבנים יודעים הכל? כי יש לנו תורה. מה הבעיה? להסתכל בתורה ולראות את כל העולם? זה הכי פשוט. יום אחד הייתי, מישהו ביקש ממני, אמר לי, הרב, יש לי תלמיד אחד, הרב, קוראים לו אור, הרב, יש לי בית עם חצר גדולה ענקית, בית וילה, ואני רוצה להביא את כל החברים שלי, 50 חבר'ה, אני אביא פיצוחים, אני אביא עוגות, אני אביא פיצות, אני אביא בורקסים, אני אביא, ואתה תבוא, תשב ותיתן להם שיעור, הם רוצים לשמוע אמונה. אמרתי לו, אני בא. הלכתי לשם, ישבנו בחצר, רבותיי, זה 50 חבר'ה, על השולחן אוכל, טוב, דיברתי שעה וחצי. בסוף הדברים שלי אמרתי להם, חבר'ה, תראו, באדם שלומד תורה, יש לו תכלית בחיים, הוא יודע מה הוא רוצה מעצמו. ברחוב, כמות השלט ידפנו רוח, חסר לו בחיים. אז הוא מחליף מכנסיים, מחליף גרביים, מחליף תספורת, יום אחד קוקו, יום אחד קרחת, יום אחד זה, יום אחד מכנסיים, ברוגזים מנעליים, יום אחד נעליים, ברוגזים מכנסיים, כל יום משהו אחר. לא תראה אצל הרבנים, החלפת מודה. אנחנו כל הזמן סטטים, פינגווין, שחור לבן, לא זה הזה שלי. זהו. פינגווין היה, פינגווין נשאר. למה? לא המהות שלי. אני צריך להתלבש, אני צריך לראות נורמלי, אני צריך להיות מלוכלך. תלמיד חכם שימצא רבב על בגדו חייב מיטה, כן. אבל תעמיד אותו דבר. אני בדרך כלל הולך עם הזקן פזור, לא עשיתי אף פעם קוצים בזקן. חופשי, רגיל. אמרתי להם, אדם היום שמשעמם לו, כל יום עושה קעקוע אחר בגוף שלו. יום אחד קעקוע פה, יום אחד קעקוע, תגיד לי, מה אתה עושה קעקוע בגב? מה אתה עושה ככה? איך אתה מסתכל? ספר לי. אחד עשה נשר כזה גודל בגב שלו. בשביל מי עשית את זה? בשביל זה מאחורה שיראה אותך. לא חייב, חבל להכיב לעצמך בשביל שהוא שיראה אותך, אתה לא דפוק. תגיד לי, אתה לא פרייר? אתה עושה את זה בשביל שהוא יראה? וגם אתה יראה. רק שתהיה בני חולצה. אבל מתי זה? זה פעם בעונה בים. שכאלה הולכים בים, פרסומי ניסה. מקצה לקצה. פה יש לו את העוגן של פופאי, והוא עושה שרירים ומתאמן. אתה יודע כמה הוא מזיע בשביל שיסתכלו עליו? הוא הולך את כל החוף וחוזר. ארטיק, ארטיק. לא, אני לא מדבר מוכר ארטיקים. הוא מוכר את עצמו. הסתכלו עליי, הסתכלו עליי. הוא הולך בחום בקצה לקצה והוא מסתכל. ראו את הקוביות או לא ראו את הקוביות? אני סובב אליהם עוד פעם. קלטו או לא? יש מניין? אפשר להגיד רבי חנניה? מסכן! אמרתי להם, תדעו לכם מי שמשועמם כל יום עושה קעקוע אחר. רבותיי, אתם לא מאמינים, אני לא שמתי לב. ישב שם בחור. שאין לו סנטימטר בקום בלי קעקוע. הוא קם. כבוד הרב! אמרתי, וואו, וזה פדיחה. אתה לא יודע כמה אתה צודק. כל קעקוע בגוף שלי זה כל פעם שהיה משעמם, לא היה לי מה לעשות. אתה לא, תגיד לי, מאיפה אתה יודע את הדברים האלה? אמרתי, לא אח שלי. כשאתה לומד תורה, אתה מבין את הנפש. אני שואל אותך שאלה הכי פשוטה, אמרתי לו, מה העניין ללכת לסוף לעצמך את הגוף? ולעשות צורות על הגוף. תגיד לי, מה, אתה מפה? מה, מה אתה עושה גובלן? מה, מה אתה עושה? מה, אתה דפוק? גוף נועד שציירו עליו? יום אחד ראיתי מישהו, ברחוב הייתי בטוח שיש לו סוודר, בסוף אני רואה הוא בכלל בלי חולצה, בלי גופייה. הוא כולו קעקועים. מה זה? נשרים, זה גן חיות נוסע. אתה לא מאמין! תגיד, אתה השתגעת, מה השתגעת? וזה עולה גם מלא כסף. גם עולה כסף, גם מחבל בגופו, גם עובר איסור דאורייתא של כתובת קעקע לא תיתנו בשכם. תגיד לי, מה נהיה איתך? אני לא מאשים אותם. רבותיי, זו מסכנות. זה ריקנות, זה אומללות. חייב למלא איזה חסר חלל. תן משהו, וואו. וואי, שיחקתי אותו איזה, תראה איזה יפה. אתה מסכן. רבותיי, בואי נגלה את היופי האמיתי הפנימי שלנו. נזכה כולנו, בעזרת השם יתברך, לשמוע בשורות טובות מארבע כנפות הארץ. שהשם ישמור על עם ישראל בצפון ובדרום, במזרח ובמערב, בכל מקום שהם, בארץ ובעולם כולו. כל הקמים עלינו לרק, שבחו יפר עצתם וקלקל מחשבותם. חרבם תבוא בלבם וכישתם לשברנה. בעולם ישמור את החיילים שלנו.
שמור אותם בריאים ושלמים, לא תיפול שערה משערת ראשם, אמר צה ריבונו של העולם, שחזרו הביתה לחיק אמותיהם, לחיק נשותיהם, לחיק ילדיהם, לחיק אחיהם, לחיק חבריהם, לחזור הביתה בריאים ושלמים, לחזור הביתה, ושכל האויבים שלנו יפלו תחת רגלינו. תקיים בנו הפסוק, ידבר עמים תחתנו ולאומים, תחת רגלינו, בתחת הרגליים ידרוך עליהם, לא יישאר מהם כלום. איך כתוב שם? נשמדו בעין, עשה להם כמדיין, כסיסרא, כיבין בנחל קישון. נשמדו בעין דור, היו דומן לאדמה. מישהו יודע מה זה דומן לאדמה? דומן, כתבו המפרשים, דומן זה זבל. אחרי שמתו נהיה זבל לצמחים. בעזרת השם, בעזה יהיה הרבה זבל. לך תדע מה יגדל שם. בטח חסה של גוש כתיף. יכול להיות. בעזרת השם, שם יהיה כנראה הרבה תולעים אבל. תולעים טובות שיוכלו אותם כל תולעת, כמו קבל של חשמל שיוכלו אותם. בעזרת השם יתברך, נשמע בשורות טובות, ישועות ונחמות, שכל החטופים יחזור הביתה, בריאים שלמים, זכה לגאולה שלמה בקרוב, ברחמים, אמן כן יהי רצון.